בשיעור הקודם למדנו על שגיאות תחביר. שיעור זה יוקדש לשגיאות הידור או קומפילציה. שגיאת הידור מופיעה כאשר מבנה הפקודה שגוי. לדוגמה, לולאת 4 ללא הסיומת נקסט, או פקודת איף שאינה מסתיימת ב-end if. אז בואו נראה דוגמה. יש לי כאן לולאה, for i שווה 1 to 10, ובכל פעם שאנחנו נכנסים ללולאה, אני רוצה שתופיע תיבת הודעה עם ערכו של i. אני מנסה להריץ את הקוד, אני יכולה להריץ אותו בלחיצה א'5 על מנת להריץ את הקוד במלואו, ואני מקבלת כאן הודעת שגיאה Compile error for without next. המהדר אומר לי מהי הבעיה, במקרה שלי השתמשתי בפקודה for בלי לסגור אותה באמצעות next. אני לוחצת על אישור ומתקנת. אני מוסיפה כאן שורה ומוסיפה את פקודת הסגירה next. כעת אני יכולה להריץ את הקוד. כמו שאתם רואים, אני מקבלת את תפעות ההודעה ‫וזו אחר זו. בשיעור הבא נלמד על שגיאות זמן ריצה. אז בואו נמשיך.